שוב. עכשיו תנסה לעשות זום. כאילו, לא, לא הולך, אוקיי, עזוב. טוב, בעזרת השם היום נלמד משהו קצר על הפרשת שבוע, פרשת חיי שרה, איזה יסוד לחיים, לחיי הזוגיות, שנוכל ללמוד מכאן. מה אנחנו צריכים לחפש? מה הדבר העיקרי כשאדם הולך למצוא את השידוך לעצמו, לבן שלו, או בכלל, מה הדבר שאדם צריך לחפש בזוגיות, ומה הדבר ששומר על הזוגיות ונותן לאדם את האפשרות לחיות בחיי זוגיות מאושרים ושמחים לאורך זמן. למה רוב הנישואים היום לא צולחים? רוב הנישואים היום, רובם למעלה מ-60% גירושים. כל זוג שלישי מתגרש. למה? למה? מה, מה, מה חסר? מה חסר בנישואים שלא הולך? למה בכלל הקדוש ברוך הוא ציווה להתחתן? יש המון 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 עוד שאלות, אבל מה המסר העיקרי שאנחנו עומדים מהפרשה? השאלה היא כזאת, בפרשת השבוע, פרשת חיי שרה, התורה מספרת לנו על המפגש של רבקה ואליעזר. אברהם אבינו שולח את אליעזר עם 10 גמלים, כל טוב אדוני, ועבדים, ושפחות, ואליעזר מביא לה 10 זהב משקלה, 2 צמידים, מצדה, בקע משקלו. כמו שאדם נגיד עכשיו, הולך לשלוח את הבן שלו לשידוך עם רולס רויס ובנטלי, ואיזה כמה מכוניות מרצדס מאחוריו, ושעון רולקס, ועוד כמה, לא יודע מה, דברים מכובדים. תגיד לי, מה, אתה בא להרשים את הכלה? מה המסר שאנחנו עומדים מזה? מה אברהם אבינו רצה? מה, אתה לקנות אותה? בטח כל בחורה שמהרחוב תביא לה כמה צמידים עכשיו לנישואים, בטח שהיא תרצה. מה המסר שאנחנו לומדים מזה לחיים שלנו? שאלה שנייה, אליעזר אומר לקדוש ברוך הוא, אליעזר אומר לקדוש ברוך הוא, תן לי סימן, השם יקרא לפניי הדרך, נכון, ואבוא אל העין. והתורה מעריכה את התפילה שלו, והתורה מספרת שהוא ביקש מה הסימן, והייתה נערה שאומר אליה, תינה קדך ותשקיע אותי מעט מים, ואומר, והיא תגיד לי, מעצמה, תשתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לאדוני ליצחק. תגיד לי, זה הסימן? מה עם המידות שלה, אם היא כעסנית, אם היא אישה קשה, אם היא עקשנית, אם היא עצובה? איזה משפחה היא באה? מה המידות שיש לה? מה? זה הסימן שעכשיו אותה הוכחת לאבריך ליצחק? מה בדיוק המסר לנו לחיים שלנו? התורה היא תורה נצחית. התורה זה לא מה שהיה לפני 3,000-4,000 שנה, אלא זה לחיים שלנו. התורה באה להגיד לנו את המסר, את היסוד לחיי נישואים. את היסוד לזוגיות. מה היסוד לזוגיות? כשאדם מגיע בקשר השידוכים, בנישואים, או בכלל חי מישהי כרגע, אם אדם בא עם רשימה של ציפיות, הוא בא לקבל משהו מהנישואים. שאלנו, למה אדם רוצה להתחתן? למה הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו להתחתן? למה השם רוצה שנהיה ביחד? למה הגמרא אומרת שאדם לא שלם בלי שהוא מתחתן? ויקרא שמם אדם. למה? נכון? אז יש כמה סיבות שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתחתן. פרו, לא טוב להיות האדם לבדו, שהיא מצילה לנו מנחת. ועוד הרבה סיבות. למה אדם צריך להתחתן? אבל למה אדם רוצה להתחתן? כי כל אדם מחפש אהבה. כל אדם מחפש את אותה אהבה שהוא קיבל בילדות שלו, שהוא נולד, את אותה אהבה ללא תנאים, עם חום ואהבה שקיבל מאמא שלו, הוא רוצה לקבל את זה בחזרה. הוא רוצה לקבל משהו בנישואים. אם אדם בא לקבל משהו מהנישואים, אין מצב שהנישואים האלה יהיו חלקים, בלי בעיות, בלי מריבות, ואפילו יחזיקו מעמד. למה? כי כל זמן שאני בא, ואני כל הזמן חושב על עצמי, על הצרכים שלי, ואיפה אני צריך לקבל ממנה, מה היא צריכה לתת לי, ולפות לי, ולכבס לי, ולצאת לי, והיא לא עשתה כך וכך וכך. כל הזמן אני בציפיות ואכזבות, נכון? והיא כל הזמן מתאכזבת,
הוא צריך לעשות לי ולקנות לי ולהביא לי ולזה ולכבד אותי ולהעריך אותי ולהגיד לי. אז כל הדרשנים היום עסוקים במתווה החיצוני. תפרגן לה, תעשה לה, תצא איתה. כל הדברים החיצוניים האלה צריך לעשות לה. אבל לא במהות. במהות עצמה. למה? ולכן אין חיבור בין הנשמות. כדי שיהיה חיבור בני זוג בנשמה, בחלק הרוחני שלהם, זה רק כאשר כל אחד מהם ידאג לצרכים הגופניים והגשמיים של השני. אם אני דואג לצרכים הגופניים והגשמיים שלה, דואג לה שלא חסר לה כלום, עושה אותה מאושרת, שיהיה לה מקום טוב, לישון טוב, רכב טוב, פלאפון טוב, כסף, הכל, אני דואג לצרכים שלה, כל מה שהיא צריכה, נפשית, רוחנית, גשמית, והיא דואגת לי, דואגת לבעל שיהיה רגוע, שיהיה שקט, שיהיה שלב, שיהיה הכל אצלו מסודר בבית, דואגת לצרכים הגשמיים שלו, אז יכולים להתחבר בחלק הרוחני שלהם ביחד. זה רק כאשר אני במצב שאני בסרוויס, שאני בשירות, שאני נותן, שאני בא. למה אני רוצה להקים בית? כי אני רוצה לשרת. למה הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נתחתן? למה אדם שהוא לא נשוי לא אדם? כי הוא בן אדם סלפיש, בן אדם אנוכי, בן אדם שחושב רק על עצמו. וגם אם הוא נותן משהו, זה כדי לקבל משהו מאחרים. הערכה, הכבוד, מעמד, נכון? אדם שלא נשוי הוא אדם אנוכי, אדם בלי מידות, אדם שכל כולו מרוכז בעצמו. שלפני שהתחתנו בישיבות, חשבנו שאנחנו בעלי מידות הכי טובות. אנחנו הכי ענבים, הכי צדיקים, הכי ישרים, הכי נחמדים. פתאום שאתה מתחתן, אתה קולט. אתה לא מאמין איזה טונים אתה עולה, ואיזה עצבים אתה חוטף, ואיך קשה לך לוותר, ואיך קשה לך לקום, וכמה אתה דואג לעצמך. למה? כי כל המהות של הניסויים זה לעבוד על המידות שלך, לצאת מעצמך ולדאוג לשני. למה? אז מה מטרת הניסויים? בורא עולם רצה שמה אנחנו נעשה? שמה? שנהיה צלם אלוקים בזה שאנחנו נהיה כמוהו. כשאתה נותן לשני, כשאתה בסרוויס לתת לשני, אז אתה מדמה לאלוקים. זה נקרא, על פי הקבלה, השוואת הצורה. הנשמות ירדו מהקדוש ברוך הוא מלמעלה, נכון? ומקבלות את האור מלמעלה. מתי אדם מקבל אור? רק כשאדם נותן, שהוא משווה את הצורה לבורא עולם. כשאתה נותן, אתה מדמה לבורא עולם, אתה נהיה כמו אלוקים, ואז אתה משווה את השכינה, אתה מקבל את האור. אבל כשאתה לוקח, כשאתה לוקח מאחרים או מאשתך וכל מה דואג לעצמך, אתה רק מתמלא בחושך. לכם יש בעיות בבני זוג. בא אברהם אבינו ואומר לאליעזר, אני רוצה שתביא לה בקע וזהב ותביא לה הכל. למה? תמסור למסר, אני לא צריך ממך כלום. אני עשיר, אני לא צריך כלום. אני באתי רק לתת לך, לא באתי לקבל ממך כלום. אני רוצה רק אותך. כשאדם רוצה להתחתן עם מישהי, הוא רוצה בגלל... אני אומר לבן אדם, למה אתה אוהב את אשתך? תשמע, היא בסך הכל אישה טובה, היא מבשלת, היא נראית טוב, היא מפנקת, היא זה. ברגע שהוא אמר כי, אתה כבר לא אוהב את אשתך. אתה אוהב את מה שאשתך או מה שבת זוגתך נותנת לך, אתה לא אוהב אותה. אתה לא אוהב את בעלך, מה שהוא נתן לי, משהו, תשמע, הוא משלם בילים, הוא זה, הוא דואג לי, הוא מביא לי, הוא נותן. אז לא אוהבת אותו באמת. אז אהבה כל הזמן תלויה בדבר. האדם לא מקבל את האהבה ללא תנאים שהייתה לו בילדות. לכן כל הזמן הבן אדם תוסכל, הוא לא מצליח להגיע לאותו מקום. אז דיברנו בשיעורים הקודמים שיש חמש שפות לאהבה. יש ספר, יש אדם שמקבל אהבה על ידי צורה כזאת או אחרת. יש על ידי מילים, על ידי מגע, על ידי זמן איכות, על ידי קניית מתנות. אישה אמרתי, בעלי לא אוהב אותי, למה? הוא אומר לך מילים טובות, לא, היא מקבלת מתנות, ככה היא רוצה לקבל את האהבה, כל אחד בשפה שלו. אבל העיקר הוא את מי אתה אוהב ואת מי אתה בא לשרת. האם את עצמך, האם אתה דואג לעצמך, או כל מה חושב על עצמך, או שאתה חושב על השני. השם רצה שאנחנו נחשוב על השני, נשבור את המידות שלנו, נשבור את הגאווה שלנו, נצא מעצמנו, נדע לוותר, נדע לא להקפיד, נדע לתת לשני. כשאנחנו נהיה בסרוויס, שאנחנו נהיה בשירות, שאנחנו נחשוב על השני, נהיה דומים לאלוקים, ואז נקבל את השרת השכינה ואת האור ממנו. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה שנתחתן. ולכן זה המסר מהפרשה. אליעזר רוצה לדעת אם
עם, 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 עם רבקה, זאת היא המתאימה שתמשיך את המורשת של אברהם. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תן לי סימן, שאם אני אגיד לה, הגמייני מעט מים, והיא תגיד, אני אתן לגמליך למה? כי אם היא תגיד לי, אתה יודע מה? אתה רוצה כוס מים? אני אביא לך. זה לא אומר שהיא בעלת חסד. זה אומר שהיא בעלת נתינה, אין בעיה, אני לא חייבת, אבל אני אתן לך, תשמע, אתה צמא. אבל הוא רצה לראות אם היא קוראת בין השורות, אם היא רואה את הצרכים שלו בין השורות, שהיא מודעת לצרכים שלו. לפעמים אישה מבקשת משהו, והאדם לא קולט מבין השורות שהיא צריכה משהו אחר בכלל. אדם לא קולט שאשתו מבקשת ממנו דבר מסוים, והיא בכלל רוצה תשומת לב, היא רוצה דברים אחרים. אבל אדם לא מודע למה, כי הוא מורכז בעצמו. אז אשתו אומרת לו, מאמי, כואב לי הראש, קחי אקמול, לך לישון. מה היא, עד כדי כך סתומה שהיא לא יודעת שהיא צריכה לקבל אקמול? מה צריך לדעת? מה היא עד כדי כך לא מבינה שאם כואב הראש צריך לקחת אקמול? רוצה שתקשיב לה, רוצה את האטנשן, רוצה את האכפתיות, רוצה שתכיל אותה, רוצה שתבין אותה, רוצה שתהיה איתה. אז אדם, מה גבר רוצה? רוצה שקט, יאללה, לכי לישון, לכי לרופא, תשתי כוס מיץ, תעשי ככה, מנסים כל הזמן לפתור את הבעיות. למה? כי האדם לא אכפת לו באמת מהצרכים שלה, הוא מרוכז בעצמו. עכשיו הוא רואה שיש לו נורה אדומה שנדלקה, הוא מת לחוות אותה ילד שקט, נכון? כי הוא לא בא לשרת, הוא בא לקבל. אז מה שהוא בא לקבל זה רק מתי שנוח לו. אז כל הזמן אדם מרוכז מעצמו, ואז יש בעיות בנישואים. המסר מהפרשה אליעזר רוצה לראות, אם היא לא סבי, הגמייני נא מקדך, היא לא סבי, היא עושה מעל ומעבר. למה? זה בעלת חסד שעושה את זה בצורה טבעית, שאני פה בשבילך, אני לא בא בשבילי, אז לא אכפת לי שכואב לי וקשה לי, ואני סוחבת ומתאמצת. אז אותה הוכחת שזה לעבדך, זה המסר לנישואים. ולכן דיברנו על ההבדל בין בעל נתינה לבין בעל חסד. יש אדם שנותן, נותן לאחרים, נותן כסף, נותן את הזמן שלו, קונה, עושה, אבל הוא בעצם הוא לוקח, הוא רוצה לקבל attention, רוצה לקבל כבוד, הוא רוצה, נכון? אם יש בן אדם שנותן באמת על מנת לתת, בסדר שהוא קבל קצת, אבל הוא באמת נותן. אז מה ההבדל בינו לבין בעל חסד? אדם שנותן, הוא יכול להיות בעל נתינה מאוד טוב וגדול, אבל זה אני נתתי לך. זה שאת ראובן נתתי, תשמע, קניתי, נו, איך זה שקניתי, איך זה שעשיתי, איך זה שתיקנתי את הפנצ'ר, איך זה שהבאתי לך, איך הוא שקישרתי אותך, כלומר, זה אני נתתי לך, אני מרגיש קצת עליונות מעליך, אני רוצה, נכון, להרגיש טוב שעזרתי לך, זה אני נתתי לך, זה בעל נתינה. אז מה זה בעל חסד? מה אברהם אבינו חידש בעולם? אין אני ואין אתה, אתה זה אני ואני זה אתה, אז שאני נותן לך זה כמו יד שמאל נותנת ליד ימין. לא מרגיש, אני לא צריך לקבל על זה קופלימנט, אני לא צריך לקבל על זה כבוד או הערכה. הרישה שעושה משהו לבעלה, מחפשת עם זה, דואגת, עושה, אז לא קיבלת פרגון, אז לא קיבלת הערכה על מה שעשית. אתה לא צריך לקבל הערכה על דברים טבעיים. תגיד, אתה צריך שהבן שלך יגיד לך תודה אבא על זה שנתת לו 100 דולר? לא. אתה צריך לספר לחברים שלך, שברונה, הבוקר נתתי 100 דולר לבן שלי, הבוקר קניתי לו, הבוקר עשיתי לו ארוחת בוקר. זה טבעי, זה הפן שלי, זה חלק ממני. כשאדם מגיע ברמה של זוגיות שאשתו זה חלק ממנו, או אותו אדם שעושה איתו חסד, זה חלק ממני. לא צריך לספר לאנשים. אתם יודעים שאנשים שנותנים תרומה, אומרים לי הרב, אני כותב להם thank you, תודה רבה, השם ישמור, אל תגיד לי thank you. למה? לא רוצה לקבל thank you, אני מרגיש שאתה זיכית אותי, זה הדבר הכי טבעי, כאילו, תודה רבה שזיכית אותם, כמו שזה ילך לשטויות. נכון. אני לא צריך את התודה שלך, אני לא צריך את הערכה שלך, אני לא צריך גם את השם שלי על הלוח. אבל יש כאן אנשים שחייבים את זה בשביל שיהיה להם מוטיבציה לתת, אחרת הוא ימות עם הכסף שלו ולא ייתן. אבל זה הכל, מה שבן אדם מחנך את עצמו, זה להיות חסד, להיות בעל חסד, זה אין אני ואין אתה, כולנו בני גוף אחד אנחנו. כל אחד שיושב פה, אנחנו כולם נשמה אחת שמחולקת לגופים. לכן חסד זה אחד מהגלגלים ואחד מהעמודים של עם ישראל, עולם חסד ייבנה. האדם חייב ללכות בחסד כל הזמן. אם לא היה לנו חסד, אז הדבר לא היה מביא את הדואר, הוא לא היה משלם לו, הוא לא מביא את הפיצה, הוא לא מכין את הזה, הוא לא משלם את החשמל. כל אחד, תראה כמה עולם חסד. חסד זה הדברים הכי פשוטים. כמו סיפרנו על הרבי משבדרון, שמחד לקח את הילדים שלו לרופא, ושאל אותו, הרו שיבה שלו, מה אתה עושה בשעה 11 בבוקר, אתה לא בישיבה? אמר לו, אני לוקח את הילדים של הרופא, הם לא מרגישים טוב. אמר, שאלתי, מה אתה עושה?
אמר, אני לוקח את הילדים של הרופא, אני לא מבין מה השאלה. אמר, שאלתי, מה אתה עושה? מה הכוונה, כבוד הרב? אמר לו, אתה חושב שאתה לוקח אותם לרופא, אבל בעצם אתה עושה איתם חסד. זה שבמקרה עם הילדים שלך, זה שאתה מקפיץ אותם, זה שאתה לוקח אותם, זה שאתה עוזר למישהו, זה שאתה מייעץ למישהו, או לא משנה מה עזרת לי, אתה עושה חסד, כולנו סביב חסד. השאלה אם אתה חושב שאתה מעל, אתה הרגשת, הנה עשיתי את זה, או שלא, אני פשוט בשירות הציבור, אני דואג לכולם, אני אוהב את כולם, כולם חלק ממני, אנחנו מעגל אחד גדול, יד לוחצת יד. זה כשאדם בא בגישה כזאת לנישואים, בגישה כזאת עם האנשים שלו, בגישה כזאת לעבודה, אני בא לשרת את הציבור. יש לי אמנם דברים שאני מוכר, יש לי דברים שאני נותן לציבור, אני בא לשרת. יש כאלה שיש להם עבודה, יש להם ביזנס, באים לעשות כסף, לא מעניין אותם מהאנשים. לא מעניין אותך מהאנשים, בסדר, זה העסק שלך כך נראה. וכשאתה הופך את העסק שלך, לא משנה אם יש לך חנות, יש לך חנות אוכל, יש לך מוצרים, אני בא to serve, אני בא לשרת, לתת להם את השירות הכי טוב. כשאתה חושב על אחרים ולא על עצמך, אתה תראה שאתה תצליח. וזה המסר מהפרשה, ולכן אברהם אבינו נתן כל הכסף, ולכן הוא רצה לראות אם זה מה שיש לו את המידה הזאת, שאז הוא בטוח שהנישואים האלה יחזיקו מעמד. בעזרת השם שנזכה, בעזרת השם שנלמד מהפרשה הזאת, נעצר קצת מעצמנו, ולחשוב קצת על האחר, על הבן זוג, על האישה או על הבעל, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו בתוכנו, אמן ואמן. אמן ואמן.